יש אמהות שחוגגות יום הולדת עם עוגת הבית בהר כביסה, ויש אמהות שאומרות, יאללה, ביי, אני טסה לתאילנד. עכשיו השאלה האמיתית היא לא כמה עולה הטיסה, אלא כמה שוקלים רגשות האשם במזוודה. כי מצד אחד ים, קוקטיילים, שקט, מצד שני, איך עזבתי? מה יחשבו עליי? ומי אני בכלל בלי הילדים לשבוע? היום אנחנו מדברות עם אמא שהעזה ונסעה, וחזרה בחיים לספר לנו. אמא טובה די, כבר מתחילות. כבר 7.5 שנים שאני אמא, וכבר 7.5 שנים שאני די בטוחה ששיקרו לי. נכון, הם חמודים, נכון, הם מתוקים, אבל הם גם לא נותנים לי לשתות קפה חם, לא מפסיקים לייצר לי כביסה, וחושבים שהם הבוסים שלי. וזה ממש לא פשוט שהמנכ"לית שלך ילדה בת 6 שאוהבת פופ קוריאני. וזו גם העבודה היחידה בעולם שאין עליה משכורת ואי אפשר להתפטר ממנה. איפה ארגוני זכויות האדם? אז החלטתי להגיד לעצמי וגם לכן, את אמא טובה. די. די עם הרגשות השם, די עם המחשבות. ועכשיו, לכי לשתות קפה חם. מהר נו, תכף חוזרים מהגן. מיכל, מה שלומך? מה קורה? ספרי לנו קצת על עצמך. קודם כל, אני מתרגשת. אין לך מה בחיי. אני רגילה לדבר הרבה, אבל אני לא רגילה... על מול הילדים, מול סדרות החדר. ממש, כזה. מה שאלת? מי את? מי אני? אוקיי, אז אני מיכל. אני נשואה לרועי, ואני אימא ל4. יפה, כי לא הבנת את הקונספט בראשון, היית חייבת להמשיך. רק זה. איתמר ותאל, התאומים, הם בני 10, ולידור שהוא בן 7, ועומר שהיא בת 4. כיף. כן. אז כל פעם שקצת עולה לך כמות הילדים שיש לך, זאת אומרת, בוא'נה, איך עשיתי את זה לעצמך, יש לך פה קוקטייל, קחי לגימה, ישכיח לך. אני אעשה את זה. אני אעשה את זה. תצטרכי לעשות את זה. אז ככה, את טסת לכבוד יום הולדת 40 לתאילנד, ושישרף העולם. חד משמעית שישרף העולם. הדבר ראשון... חוץ מתאילנד. הדבר ראשון שישרף את תאילנד, יישאר שלם כל העולם בלהבות. מתי בכלל עלה לך הרעיון שככה את חוגרת 40? כי כל חברה שעכשיו חוגרת 40, ויש הרבה חברות שחוגרות, זה בגדול, טוב, אז מי בא איתי, אנחנו נסגור שולחן בלנדבר. לא, לא. אז מה, כאילו? אז אני אמר שזה תמיד היה שם, זאת אומרת, נאמר שבאופן כללי חיידק על הטוס, לנסוע, לבלות וכולי, זה משהו שככה אבא שלי הביא לי, ירושה, אבל בלי הכסף. לגמרי, בלי הכסף, אבל הוא, כן, הכניס את זה בתוכי, ותמיד אני מחפשת חול, חופש, טיולים וכולי, אבל את יודעת, once נולדו הילדים, אין יותר חירות כפרה. זה ממש. אין חופש, המילה חופש יצא מהזה. לא לגמרי. אוקיי? לא לגמרי. זה אולי פרק אחר. זהו, ואני אסביר, קודם כל, אז רועי חגג 3 שנים לפניי, חשוב מאוד לציין את זה, כי הרגשתי שהוא ממש צריך את החופשה הזאת, ופרגנתי לו בחופשה, אני אומר שהיה לא פשוט, כי הייתי עם 3 ילדים, הייתי עם איתמר ותאל שהיו בני 3.5, ולידור שהיה בן חצי שנה. וואו. וכן, והוא טס, הייתי בחופשת לידה עם לידור, טס לשבועיים לארצות הברית, עם חברים טובים, 2 חברים טובים שלו, שאני באמת גם מאוד אוהבת. יפה שאת אוהבת אותם גם אחרי הטיול. אוהבת אותם מאוד גם אחרי הטיול. והוא טס ונהנה, באמת הרגשתי שהוא גם צריך את החופש הזה, ואני אומר שהיה לי מאוד מאוד לא קל, אבל בזמן הזה שהייתי איתם בבית, אבל כל הזמן החזקתי בראש, תכף גם אני אהיה בת 40, וגם לי זה מגיע. אנחנו נגבה חובות. את תהיה בת 40, אנחנו נגבה את החובות. נגבה את החובות. כמו גבי החובות של השוק האפור, תדפקי לו על הדלת כזה, בום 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 כזה. חכה, חכי, תשמעי את החוב. החוב היה שהשחלתי לו גם עוד ילדה. זה הריבית, לכל חוב זה הריבית, זה כן. אז הריבית הייתה שבאמת, כבר שאני הגעתי לגיל 40, הייתי בשלה מאוד מאוד לטיסה הזאת, והוא שיהיה בשל להיות עם 4 ילדים, ושמחתי עליו שהוא יעשה את זה. אנחנו תכף ניגע בזה גם. ואיך כאילו, אוקיי, ואת אמרת, יש לי את החוב, אני רוצה לגבות אותו, ואמרת לרועי, יאללה, בוא תשלם. כן, כן, זה היה בשיח, זאת אומרת, זה היה פתוח, ידוע, שכשאני מגיעה לגיל 40, זה קורה. ולא הלך לרגע שאת אומרת, בונה, אני לא משאירה אותו לבד עם 4.
כאילו שלא יוצא מצב, אני חוזרת לארץ, אין ילדים, הרווחה לך. לא, אני אסביר למה. קודם כל, כי אני סומכת עליו ב100% וכולי, אבל אני חושבת שאם אני לא אצליח לשחרר לו את האחריות הזאת, הוא גם לא ייקח אותה. זאת אומרת, זה לנסוע בידיעה שהוא ידע והוא יסתדר, ואני יודעת שהוא יסתדר. זאת אומרת, אם לפני כן זה היה בתקופות קצרות של פה 3 ימים, פה 4 ימים, הוא יסתדר. הוא יסתדר. ועם המזוודה הזאת שארזת לך, ארזת גם מזוודה של רגשות אשם? תראי, רגשות אשם, אמת, רגשות אשם זה, בואי נודה, זה משהו שאנחנו, עוד כשיש לנו את העובר בבטן, אז... כשאני הייתי קטנה, הייתי רואה, דמיית עצמי כאימא, כבר אז דמיינתי רגשות אשם. נכון, זה, אין מה לעשות, אנחנו כל הזמן עם הרגשות אשם, אם עשינו משהו טוב, או אם עשינו משהו שהוא לא טוב, אם לא עשינו משהו... איך דפקנו אותם היום? בדיוק, אם לא עשינו משהו כפי שרצינו, כל הזמן אנחנו בדבר הזה, הם לא מרוצים, אולי היינו יכולים לעשות משהו אחרת, זה כל הזמן נמצא שם. אבל... ואני אגיד, אבל יש פה גם את מיכל, כאילו, אני חושבת רגע גם על עצמי, אוקיי? ואני חושבת שכשאני עם המון תחושות אשם, בסוף אני כועסת יותר, אני לא מרוצה, וזה בסוף גם עובר. זאת אומרת, התחושה הזאת עוברת לילדים. דואר אקספרס בגדול. ממש ככה. אז כשזה עובר אליהם, אז צריך לעשות פה איזה משהו. זאת אומרת, אני צריכה רגע לעצור, ולהגיד, אני צריכה אולי לעשות רגע את הדברים אחרת, ולחשוב ולהסתכל רגע גם על עצמי. והבנת שבעצם זה אומר שאין מזוודה של רגשות אשם כרגע לפחות. נכון. עכשיו, אני אדייק ויאמר שבסוף השארתי פה ילדה בת 7 חודשים, אז זה לא 0. זאת אומרת, זה לא 0, כי בסוף יש פה ילדה בת 7 חודשים שכן צריכה אותי, אבל מהצד שלי, אני ממש מרגישה שאולי כדי קצת להפחית את הרגשות אשם, זאת אומרת, אם הנקתי אותה, אז ידעתי לפני שאני לאט לאט מפסיקה את הקטע של ההנקה, משחררת את זה, עושה את התהליך הזה, סומכת על רועי, ואת יודעת מה? בלי שום הוראות הפעלה. זאת אומרת, אם אני נותנת לו את הדבר הזה, מה שדיברתי, את האחריות הזאת, הוא לא קיבל משימה אחת מה לעשות. זאת אומרת... אם את סומכת, את סומכת. סומכת, והוא עשה את זה כמו גדול, כאילו באמת. אגב, זה חשוב מה שאמרת, כי אם את נותנת להם תחושה של אני סומכת, אז אני סומכת. נכון. הם רוצים להוכיח את עצמם. תבינו, גברים, לפעמים זה ילדים. נכון. ילד שאתה אומר לו, אני סומכת עליך, הוא יוציא ציון יותר גבוה במבחן, הוא רוצה להוכיח. אותו דבר, נשמות בעלים. כן. עכשיו, זה באמת 0 הוראות הפעלה, אני לא השארתי משימה אחת, אני אגיד לך יותר מזה, גם הייתי משאירה כביסה. זה בשגרה, הערים לא נגמרים בבית, באמת עם 4 ילדים, ברוך השם, אבל באמת זה להשאיר, כי... את יודעת מה, יש לי דוגמה לזה בהקשר של הילד שלי, זה גם בהורות זה ככה, אם הילד שלי, אני אתן דוגמה, לא אוהב לסדר מערכת, ומצאתי את עצמי. לא, כי שאר הילדים מתאים על זה. כן, אבל יש פה עניין, הוא כבר בכיתה A. נכון. ואני כל ערב מוצאת את עצמי ב9 בערב, ואומרת לו, איתמר, תכין מערכת, איתמר מערכת. ופתאום התחלתי להבין, רגע, מה קורה פה? האחריות היא עליי, אם אני לא אשחרר את הדבר הזה, הילד לא, כל הזמן יסתמך עליי, שאני, כן. וואנס שחררתי, עכשיו אני לא אגיד לך שלא קיבלתי בוובטופ יכנת זה, ויבא ציוד, ובימים הראשונים. אנחנו צריכות לזכור שזה הוובטופ שלו, לא שלך. נכון, ואת יודעת מה, והיה לי מאוד קשה, אבל סתמתי גם, כשראיתי את האי-הכנת ואי-הבאת וכל הדברים האלה, זה לסתום, ואז הילד לאט לאט זה מחלחל לו, רגע, מישהו פה יצא מהכיסא האחריות, זה צריך לעבור אליי, והוא מבין שהוא צריך לקחת את זה, והופה, הילד מתחיל לסדר מערכת, אז באמת על אותו מקום אני חושבת, שברגע ששחררתי לו את האחריות, הוא הבין שהוא צריך לקחת את הדבר הזה בשתי ידיים. מדהים, אז את משחררת אחריות, עולה למטוס, עם מזוודה אך ורק של בגדים לרגשות אשם, מזוודה של רגשות אשם נשארה במסוע של העבדות ומציאות, ומתי הרגע שאת מגיעה לתאילנד, ואת מבינה שאת באמת בחופש. זאת אומרת, אין פה ילד עכשיו של אמא, ותעשי לי והורביצי, והוא לקח לי, וזיבי סתמו כבר. מתי זה הגיע הרגע הזה? וואי, איזה רגע זה. היה לנו ככה רבוי טיסות עד שהגענו,
ויש את השלב מיקו סמוי שאנחנו עוברים, אמורות לעבור לקופנגן. אגב, נסעתי עם שתי חברות רווקות, יש לומר, כך שגם שיחות על ילדים, את כאילו ממננת את הדבר הזה, כי כמה את יכולה לחפור להם על ילדים כשלהן אין? תקשיבי, זה סטארט-אפ, לטוס עם חברה רווקה. זה עוד עניין, זה באמת באמת עוד עניין, כי גם כמה לפרוק להם, לא יודעת כמה זה אמור לעניין אותם, את מבינה? זה גם קטע, לא משנה, אני סוטה מהנושא. הגענו לקוסמוי, עוברים, יש לנו מעבורת שאנחנו צריכים לעבור לקופנגן, יש לה מעבורת 45 דקות. אנחנו אומרות, סליחה, 45 דקות, אנחנו צריכות להרגיש שאנחנו בתאילנד, רצנו שם למקום לחפש מסאז' וזה מאוד מאוד קל בתאילנד למצוא כל כמה מטרים, נכנסנו לאיזה מקום, אמרנו, טוב, יש לנו 45 דקות, חצי שעה, תני לנו חצי שעה, התיישבנו על כיסאות, היא עשתה לנו מסאז' ופתאום אמרתי, יואו, אני בחופש. מדהים. בחופש, אין אימא, זה רק אני והן, כמובן, אבל את מבינה את זה? זה מדהים. זה, אני לא זוכרת, אתה הרגשתי ככה פעם אחרונה, לא זוכרת, פייר. כן, זה מטורף. וכאילו, לענות בכנות, לפתוח את הלב. כן. היה רגע שאמרת, בונה, הן רווקות, זה החיים שלהם. ולי זה לא קורה, לי זה קורה פעם באף פעם, אני מקנה בהם שזה, הן מסוגות לעשות אשכרה מתי שבא להן. לא. זו שאלה טובה מה שאת שואלת, נהניתי מזה תקופתית, זאת אומרת, לאותה נקודת זמן זה היה לי, וואו, נהדר, בול, ואתה יודעת, כל מיני סיטואציות, פתאום חשבתי על זה, אתה דיברת על המזוודה, אז הרזתי בגדים, אני רגילה, בלבוש שלנו, אין לנו את הפריבילגיה. אותו מכנס 3 ימים באילת. הפריבילגיה לחפוף זה, ופה ההתגנדרות, הדברים האלה. אני זוכרת מה זה, תקשיבי, אני הולכת לאירועים, ואני כבר כאילו לא, מראש לא לוקחת זמן של התגנדרות, כי אני יודעת שזה כאילו בכלל פקטור. נכון, אז את יודעת איזה דברים הם הביאו איתם במזוודה? פתאום קלטתי, וואי, הם משקיעות בדבר הזה, ואני רגילה, מה זה? שוב, לחפוף זה פריבילגיה. זה כאילו ללכת עכשיו לצאת עם ג'יילו וביונסה, והמנקה שלהן הולכת, מסתרכת מאחורה. זה היה ככה, את יודעת, החולצות שלי לא היו מותאמות בכלל לתאילנד, באמת, באמת. אז טוב שהם היו שם בנושא הזה. טוב שאתם באותה מידה אולי. ממש. ככה לחלוק את ה... נכון, אז טוב שהם היו שם ככה, שאני אשלוף להם מהמזוודה, והיה להם באמת בשפע. אבל רק לנקודה זמן, זאת אומרת, של החופש, שאני יודעת שאני חוזרת וחוזרת ואת קיבלת טלפונים בוכים מהלך התקופה הזאת בתאילנד של אמא, איפה את, איך זנחת אותנו, אמא, אנחנו צופים בפרקים של מרקו ומדמיינים אותך, היה את זה? תשמעי, כשאני החלטתי לטוס, אמרתי לרועי, אני לא הולכת להיות צמודה לטלפון. מה שאנחנו הולכים לעשות זה שיחה בוקר, שיחה ערב. הטלפון מצידי, בזמנים שאני יכולה, הוא גם נשאר בחדר. אוקיי? שיחה בבוקר, שיחה בערב, ובדיוק בגלל הדבר הזה, ידעתי שאם אני אהיה עם הטלפון, הדבר הזה, מספיק שהם יריבו משהו קטן עם רועי, לא יהיו מרוצים. יעשו לי שיחה, רק המערבולת הרגשית הזאת שאני יכולה להיכנס אליה, שאני שם, אמרתי, אני לא נותנת לעצמי, לא נותנת לדבר הזה לחדור אליי. מדהים, אני עשיתי את הטעות הזאת שטסתי על האתונה עם לירז חברה שלי, והייתי צמודה לפלאפון, ומעבר לעובדה שקיבלתי כל מיני בקשות של מה לקנות להם, הרגשתי כאילו אני קניינית, תצאי בגדול להיות קניינית, אז גם הרגשתי שאני כאילו, אני לא יכולה להתנתק 100%, כאילו פאקינג שילמתי כסף על טיול, תשחררי נשמה, וזה היה מה זה טעות שלא שמתי את הגבול הזה, טעות. אז שמתי את הגבול הזה מההתחלה, עכשיו יש לו דברים תראי, אני אומר שאם היה לחס וחלילות, אוקיי, שלא נדע, היה תמיד את הטלפון של חברה שלי, שהוא היה כל הזמן איתה, ואמרתי לו, במקרה הצורך, שלא תזדקק, אבל יש את הטלפון הזה. מעבר לזה, בוקר וערב, כדי באמת לחוות את החופשה. אם כבר עלית, עשית את כל הדרך, תהי שם. להיות שם. מדהים. כמו אני רוצה להגיד שכמו שאני באימהות, שאני חוזרת הביתה, אני אימא טוטלית, שמה גם את הטלפון בצד, משחקת איתם באמת, בכל רמה חבריי. אז אותו דבר, אני בחופשה, אני רוצה באמת להיות בחופשה. מדהים. ואת מוצאת עצמך, תסתכלת אחורה, היית בחופשה? הייתי בחופשה. לא יודעת, את יודעת איזה מצב זה להתלבט עם
היום אני אשתה את השייק הזה, עם הפרי הזה, או עם הפרי הזה, אלה ההתלבטויות. יש התלבטויות מאיזה שאריות של ארוחת ערב אני אוכל, מארוחת ערב של לוי או של עופרי, מי נוגע פחות עם הידיים? אז זה אחרי שבועיים חזרתי מהר להתלבטויות, במהרה, כבר בשדה תעופה, בסדר, אבל באמת ששם אלה היו התלבטויות, אני אוכל... בננה לא תהיה היום עם נוטלה או בלי נוטלה? זה. שזו שאלה קשה. זה. הכמות החריף שאכלנו, אני לא רוצה להסביר. אומרת שמזל שלא ישנת עם רועי בימים האלה. אין מקום שלא שרף לנו. מדהים. אני יכולה לשאול שאלה, אני לא רוצה להגיד שהיא לא פשוטה, אבל היא אמיתית. דברי עליי. לפני שחזרת, היה לך קצת אבל על זה שאת חוזרת? לא. לא? לא היה לי אבל. וואלה, לא מאמינה שאני חוזרת מחר להסיע לחוגים, לסדר מערכת, אני כאילו, וואי, איך אני חוזרת לזה? לא היה לי. הרגשתי שהתקופה שלה, זה היה שבועיים, זה היה בול. אפילו, יכול להיות שבגלל שכבר היה לי את התאריך הזרה, אז אפילו כבר יום קודם, יש לך פתאום כבר את ההקצוצים האלה, שבא לך לחזור, כי לפני כן זה באמת לא היה. אוקיי. והרגשתי שזה בול. אז לא הייתי מגדירה את זה אבל, אבל כן, בשדה תעופה, זה פשוט מדהים כמה מאפס, כאילו את אומרת, וואי, אני הולכת עכשיו, מה זה להתגעגע אליהם, זה מטורף, זה מטורף. כבר בארומה, בדיוטי בישראל, את כבר לא זוכרת שיש לך ילדים. תשמעי שם, כבר שם, ברור. פתאום, את אומרת, איך כל כך מהר הדבר הזה קורה, וואו, תנו רגע לא צריכה להוציא את הקשה לאף אחד, ושם הרגע. זה כבר, בדרך לאוטו, בחנייה של נתב"ג. אשכרה. כן. טוב, יש לי באמת מלא, כאילו, אני עוד מעט חוגגת גם 40, או שאני לא נראית יום מעל 21, ממש. איך את הולכת לחגוג? וואו, זה היה בדיוק העניין, שאני כאילו לא מצליחה להעז לחשוב על זה. כי גם הילדים בחופש, כי אני נולדתי בחופש הגדול, אני נדפקתי. כמוני. גם כמו כילדה נדפקתי, כי תמיד אמרת שהיה בחופש הגדול, וגם כאימא נדפקתי, כי תמיד היא עם הילדים. אני כזה, מה אני הולכת לעשות? אז בגדול, אבל את יודעת שאפשר לטוס בספטמבר גם. כן, זה מרגיש? זה עדיין מרגיש יום הולדת? אני לא טסתי ממש ביום הולדת, טסתי איזה 3 חודשים אחרי. do it. יכול להיות שאני צריכה בעצם 2 ימי הולדת? כפיצוי? כן, יום הולדת אחד איתם. זה באוגוסט. זה לא נכלל כיום הולדת, זה לא נכלל, לא. יום הולדת אחד עם חברות בארץ, ועוד אחד טיסה. וואו, נשמע לי אש. אני ממש חושבת את זה. כן. אני מגיעה הביתה, אני עושה שחר שיחה על תאילנד, את מקבלת טלפון אחר כך, שתהי מוכנה. שחר גם מתקשר עלייך כועס. תשמעי, מהיכרותית, אותה הבסיס יש לך לזה, אז... כן. כן. אני רוצה לעשות איתך, יש לנו משחק בפודקאסט, קוראים לזה אמא אני אמא. את הולכת לשמוע עכשיו שיר, יצירת מופת, מה שנקרא, כן. ואת צריכה לענות על שאלות. תוך כדי? תוך כדי, את צריכה לענות על שאלות. אוקיי. נשבעת לך לא שאלות קשות, בכלל אלוהים חסתי עלייך. מלא, אל תפחדי. יאללה. בוא נראה איך המוח, יש עוד משהו אחרי הלידות, נשאר שם משהו? לא הרבה. אוקיי, והצלחה מה שנקרא. תודה. מוכנה? אז, יצירת מופת, אמרתי לך. את מקשיבה? כן. כמה חיות מכל מין הכניס משה לתיבה? 2. אני אחזור על השאלה. כמה חיות מכל מין הכניס משה לתיבה? אני אחזור על השאלה. כמה חיות מכל מין הכניס משה לתיבה? 1. אני אחזור על השאלה. את מסוגלת. את מסתכלת על תשובות, אני לא מבינה. לא, כמה חיות מכל... 2. מיכל, את אישה חכמה, את עשית תואר בחיים שלך, את מגדלת 4 ילדים למופת. כמה חיות מכל מין הכניס משה לתיבה? לא, משה לא הכניס לתיבה, זה נוער! תודה רבה! שאלה הבאה, מוכנה? כן. אמרתי לך, את יכולה, אוי. לאמא של משה יש 3 ילדים, אבי דודו ו... משה. יפה. פיציתי על השאלה הקודמת. אם את רצה במרוץ ועוקפת את המקום השני, באיזה מקום את? ראשון. אם את רצה במרוץ ועוקפת את המקום השני, באיזה מקום את? שלישי? אוקיי. אם אני רצה? אם את רצה במרוץ ועוקפת את המקום השני, באיזה מקום את? אני לא ראשון? דבר ראשון בלב שלי, את תמיד ראשונה. יש. לא, אם את רצה במרוץ ועוקפת את המקום השני, באיזה מקום את? היא מצביעה לי עם היד, אני מתה.
אם את רצה, אוקיי? אם את רצה במרוץ, ואת עוקבת את המקום השני. עוקפת. את המקום השני. כן. איזה מקום את? השני? תודה רבה! וואי, איזה בושה. שתהי בריאה. מה שמים בנס קפה? מה שמים בנס? חלב. יפה. מה ילדים שותים עם קורנפלקס? חלב. יפה. מה שותה הפרה? מים. יפה. מה הדבר הכי ארוך בבית? לא, אני יודעת לאן הראש שלך הולך. רשימת מטלות. מה זאת אומרת, הר כביסות? מה עובד הכי קשה בבית? אמא. מכונת הכביסה. מכונת הכביסה גם. מה תמיד מחכה לך בכיור? כלים. ענית על התשובה. יפה. ומה הדבר הכי חשוב בבית? מה זאת אומרת? הילדים שלי ואני. ורועי? את. אני, נכון. יפה מאוד. כן. אני מתה, עם מי עוקף את המקום השני. לא נורא, בלב שלי את מקום ראשון תמיד. אני רוצה להגיד לך, דבר ראשון, שאת מאוד אמיצה שעשית את זה. יש הרבה חברות שלי שאני מדבר איתן, שהמימולת שלהם מסתכמת בבייביסיטר של שעתיים בארוחת ערב זריזה. וזה מדהים בעיניי שעשית את זה ככה. תודה. אני חושבת שיש איזה מקום להכיר בזה, באימהות. נו. אני לא מושלמת. ברור שלא. זה מה שיש. ונוציא הכי טוב מזה. כן, להיות שלמה עם זה. ואת יודעת, אני אגיד, בהקשר של השם היפה של הפודקאסט שלך, האמא טובה די, זה גם להרגיש שברגע שאתה אמא טובה די, אז תעצרי רגע, תעשי רגע משהו אחר, כדי להיות האמא טובה די עבורך, כמובן. ברור. ממש ככה. תראי, אמהות, זה חשוב לי ככה להגיד, זה לקראת סיום, אמהות לא אמורות להיעלם, אבל הן צריכות לפעמים לזכור שהן קיימות, וזה מה שעשית. ואם את מרגישה אשמה על זה שאת רוצה חופש, פשוט תכניסי את האשמה למזוודה, ותדחפי אותה עמוק עמוק לבטן המטוס. רק אחרי מספיק קוקטיילים, ויש לך פה אחד כמובן, על החוף תפתחי אותה, היא כבר תשקול פחות, אני מבטיחה לך. ואז תביני לבד שאת אימא טובה. די בזה שבסוף חשבת על עצמך. יפה, אהבתי. אז זה אגב כל מה שאני מכירה, זה קטעים מתוך הספר שלי. אז אני רוצה להגיד לך שאת מלכה. ולראיה, את מקבלת את הכתר שלנו. איזה כיף, תודה. בבקשה. גם חסכתי לך לעומר, לקטנה. לגמרי. בבקשה, את תוקעת לה את זה. לא משנה, לא קשור לתחפושת, היא תהיה עם זה. יפה, לחיים. לחיים ככה. מיכל, היה לי מה זה כיף שבאת. תודה. מה, איזה מהר זה נגמר. נכון, כל דברים טובים עוברים מהר. גם תאילנד, דבר מהר. ממש מהר. בבקשה. לחיים. לחיים אחותי. ומזל טוב לכל החוגגות, טוסו לתאילנד. ממש. מזל טוב.